בואו נתייחס לפיל בחדר. אני היחידה בכל הרשת בערך שלא דיברה על הנרות של לירון מישראל עם ספרינג, כן. שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. את הסרטון הזה אני מקדישה ללירון מישראל אהובתי ולספרינג, גם אהובים ביותר. אז לפני משהו כמו נראה לי מעל חודש הם יצאו בקולקציה של שלוש נרות ריחניים עם העיצוב של לירון ועם הריחות כמובן שהיא בחרה, וזו הייתה הצלחה ובאמת הכל אף. ואמרתי, אין טעם שאני אדבר על הנרות שלה אם הם out of stock, אז חיכיתי שהם יחזרו למלאי, והם יצאו עם עוד מוצרים בנוסף לנרות. אז אמרתי, אני מקדישה לך, לירון, אני מקדישה לך סרטון, כי הרגשתי רע, הרגשתי פשוט רע, אמרתי, כולם יגידו שאני חברה אחרה. אז בואי נתחיל עם הנרות שחזרו למלאי, איזה כיף, אני לא יודעת איך אני מחזיקה עכשיו שלוש נרות בו זמנית, אין לי מושג. אז אני גם שמרתי אותם, פיליפ רצה שנבעיר אותם, ואמרתי, אין מצב, אין מצב, אני לא מבעירה אותם, בטח לא לפני שאני עושה סרטון. אז יש לנו כמובן את ה-Peaches and Cream, אחד האהובים עליי, ריח מתקתק, מאוד פיצ'י, you know I love פיצ'י, והוא פשוט ריח כל כך קיצי וכיפי, ופשוט נעים, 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 אני מתה כבר להבהיר אותו, באמת נר ממש ממש מוצלח. יש את ה-Roasted Marshmallow, שהוא כל כך מיוחד בעיניי, באמת, ריח פשוט מיוחד, פשוט, לא יודעת, ריח כל כך כל כך כיפי, שאני חושבת שהוא מתאים כזה לכל עונות השנה, כאילו יש בו קצת משהו אולי טיפה סתווי, אבל הוא קצת מתקתק, אז יש בו גם כזה קיציות, בעיניי קיצי זה כזה מתקתק, לא יודעת למה. אני מתה עליו, מתה עליו, אימא לאיזה ריח, וכמובן יש את colorful bloom, שזה הכי ריח של לירונים. זה פשוט ריח של לירונים, זה הריח שלה לגמרי. הוא פשוט ריח נקי, מיין קלאסי כזה, ריח טיפה יותר בוגר הייתי אומרת, גם ריח ממש ממש טוב, אני חושבת שהוא מושלם לחדר שינה דווקא, יש בו משהו גם אפילו, יש בו כזה שהוא ניחוח גם טיפה חושני כזה הייתי אומרת, אז אני גם מאוד מאוד אוהבת אותו, אני מתה כבר להבהיר אחד. אז החידוש עכשיו זה המפיצי ריח האלה לבית, אם אתם לא רוצים נרות, אם אתם לא רוצים להבהיר נרות, אז יש את הניחוחות, את אותם ניחוחות במפיצי ריח, עם אותו העיצוב המדהים של לירונים. אני מאוד אוהבת את העיצוב של לירון בכללי, כל השחור לבן והקווים והגרפיקה והמינימליזם הזה, אני באופן אישי מאוד מאוד מתחברת לזה, ולכן לירונים היא גם הגרפיקאית שלי, אבל לא משנה. אז אני מאוד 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 מתרגשת לנסות אותם, אני חושבת שאנחנו נפתח אחד, אנחנו נלך על ה-Peaches and Cream, למה לא? אני ממש מתרגשת. יואו! אוקיי, אני טובלת ו... מחליפה, תמיד ככה אני עושה, כי אז הריח בחוץ. Smell so good! לירונים, אני כל כך גאה בך. ועוד מוצר שהצטרף לקולקציה הזו זה ה-Body Splash, תרסיס לגוף, כן, אם אתם רוצים גם ניחוח כזה לגוף. אני אוהבת להשתמש בכאלה גם לארון, גם לבגדים, לזרוק איתי בתיק ולהשפריץ. עוד מאוד מאוד מרגש אותי. אני כבר ניסיתי אותם, אני חייבת להגיד, כאילו ניסיתי את האבטיפוס מה שנקרא. ולירון גם סיפרה בסרטון שלה שהיא בחרה לא להוציא את ה-Roasted Marshmallow בתור Body Splash. ניסיתי אותו, את ה-Roasted Marshmallow, ואני מסכימה איתה שהוא פחות מתאים להתזה על הגוף, למיין ביסום. אז כן, בוא נשים את ה-Peaches and Cream. אני מתה על הריח הזה. על הכל. איזה ריח מהמם, אני מתה עליו. אז את כל המוצרים האלה תוכלו למצוא באתר של ספרינג. אני אשאיר כמובן קישור למטה. אין לי אפילייט, הסרטון הזה לא ממומן, לא שום דבר. אני באמת פשוט רוצה לפרגן גם ללירון, כי היא חברה וכי היא עשתה עבודה מדהימה. לא רק כי היא חברה, פשוט כי המוצרים באמת באמת טובים. וכי אני מאוד אוהבת את המותג ספרינג. אני באמת חושבת שהוא מותג מדהים, שעושה עבודה באמת באמת מדהימה, והנרות שלהם והמפיצים. הבית שלי מפוצץ במפיצים נרות של ספרינג, אז באמת הנרות שלהם סופר איכותיים, הם משאבת קוקוס, והם פשוט דרקים כאלה, ונראים
יש להם ריח טוב, הם מפיצים ממש ממש טוב. אז בוא, אני מתחילה לגמגם. הנרות הם עולים 59 שקלים, המפיצי ריח עולים 44 שקלים, והבאדי ספלש נמכר ב-39 שקלים. אז אלו בעצם שלושת המוצרים של מיס רן עם ספרינג, ואני כל כך כל כך גאה בך לירונים, באמת, עשית עבודה, את וספרינג עשיתם עבודה באמת מדהימה, ואני כל כך שמחה שהקולקציה הזאת התרחבה ונהייתה קולקציה ממש מושלמת, ובמקרה אני מחזיקה את שלושתם בניחוח פיצ'ס אנד קרים. אולי זה הפייבוריט שלי. אז זה באמת שיתוף פעולה מדהים מדהים מדהים. אני ממש ממש ממליצה לכם, גם אם אתם לא הכי אולי מתחברים לריחות, פשוט לתמוך ביוטיובריות ישראליות שבאמת עושות דבר כזה. אז אני כמובן אשאיר למטה קישור לאתר של ספרינג ולערוץ של לירונים. אם אתם לא מכירים את לירון, אז אני אשאיר כמובן קישור. וזהו, אז תודה רבה שהייתם איתי. עשו לייק לסרטון הזה אם אהבתם אותו, ואם אתם אוהבים את לירונים, תירשמו לערוץ שלי, לחצו על סאבסקרייב כאן למטה או לפנים שלי כאן לידי. תודה רבה שצפיתם בי, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא שהולך להיות מהמם. אוהבת אתכם מלא, ניפגש בסרטון הבא. ביי!